ויהודי הדתות האחרות שהתפעלת מהם כבר קדמו בתיאורי גן עדן לגיהנום, כבר קדמו חכמינו בתיאורי גן עדן לגיהנום ומדדו אותם לאורך ולרוחב וסיפרו על הנעימות והייסורים ביתר פירוט מתיאורי הדתות הקרובות. אמנם אני דיברתי איתך מאז פנית אליי על מה שבא במקרא בכתבי דברי הנביאים ושלא רבים בהם יהודי העולם הבא בביאור כפי שמרובים מהם בדברי החכמים, אולם האמת היא כי גם בדברי הנבואה נאמר שישוב עפר גוף האדם אל הארץ ותשוב הרוח אל אלוהים אשר נתנה, זה בקהלת, וכן הוזכר בדברי הנבואה תחיית המתים בעתיד. יש פסוקים כאלה בישעיהו, יחיו מתיך, נבלתי יקומו, הקיצו ורננו שוכני עפר, כי טל אורות עליך, וארץ רחפים תפיל. וגם דניאל, אז הוא מתבטא רבי מישני אדמת עפר יקיצו. ולמרות שפה כתוב וכן הוזכר בדברי הנבואה, תחיית המתים בעתיד, ולכאורה דניאל זה לא נבואה. אלא זה ספרי כתובים שנאמרו ברוח הקודש ולא בנבואה. מכל מקום, המציאות היא שרבנו מכנה הן את דברי קהלת כאן והן את דברי דניאל במאמר שני כדברי נבואה. כך הוא כותב, דניאל התנבא בעבורה, ככה הוא אומר. למרות שדניאל לא התנבא, זה היה רוח הקודש. לא, רבנו חושב שזה נקרא נבואה. על כל פנים הוא לא כל כך מחלק בין נבואה לרוח הקודש. על כל פנים, אז בדברי הנבואה נאמר שישוב עפר גוף האדם אל הארץ, וזה קהלת, זה נקרא נבואה. ושליחת נביא ששמו אליהו, אז זה כמובן הוא מתכוון למלאכי, שכבר נשלח בעבר, ולקחו השם כאשר לקח אלוהים את זולתו. ואמרו בגמרא שהוא לא טעם מיטה. ויש בתורה תפילת מי שהתנבא ברוח האלוהים, שיתפלל כי תמות נפשו מות ישרים, ותהיה אחריתו כאחרית בני ישראל. וכבר שאל אחד מהמלכים נביא מת, להתנבא לו בכל מה שיבוא עליו כאשר היה מתנבא לו בחייו. ואף על פי שהיה מעשה המלך ההוא אסור בתורתנו, אתם יודעים שכוונה פה לשאול, רצוני לומר הדרישה אל המתים, הרי הוא מורה כי היו העם מאמינים בימי הנביאים, כי הנפשות נשארות אחר כלות הגופות, ועל כן היו שואלים המתים. ובטיחת תפילתנו שיודעים אותה אנשים והקטנים, כל שכן החכמים, אלוהי נשמה שנתת בי תאורה, אתה וראתה, אתה יצרתה, אתה נפחתה בי, אתה משמרה בקרבי, ואתה עתיד לתלה ממני, ולחזירה בי לעתיד לבוא. כל זמן שהנשמה בקרבי, מודה אני לפניך, השם אלוקיי, שאתה הוא ריבון כל המעשים, ברוך המחזיר נשמות לפגרים מתים. וגן עדן עצמו, אשר ירבו בני אדם להזכירו, לא לקחו אותו כי מן התורה. והיא המדרגה שהוכנה לאדם ולולא שחטא היה עומד בה לנצח. לכן גיהנום הוא מקום ידוע קרוב לירושלים, גיא, שאין האש נכבט ממנו, היו שורפים בו עצמות הטומאה והנבלות ושאר טומאות, והמילה גיהנום עברית מורכבת. אז עוד פעם, ויהודי הדתות האחרות שהתפעלת מהם כבר קדמו חכמנו בתיאורי גן עדן וגיהנום ומדדו אותם לאורך ולרוחב וסיפרו על הנעימות והייסורים ביתר פירוט מתיאורי הדתות הקרובות. אמנם אני דיברתי איתך מאז פנית אליי על מה שבא במקרא בכתבי דברי הנביאים ושלא רבים בהם יהודי העולם הבא בביאור כפי שמרובים הם בדברי החכמים וכולי. ויש בתורה תפילת מי שהתנבא ברוח אלוהים בלעם שהתפלל
תמות נפשי מות ישרים, ותהי אחריתו כאחרית בני ישראל. לכאורה, זו סתירה מיני ובי. אם הנאמר בשורות הקודמות כאן שאיש נוכרי לא יתנבא, כי אם המיוחסים ומוכשרים לנבואה, אתם זוכרים? זה קראנו בפסקה הזאת, בפעם הקודמת שלמדנו. אם זה לא ישתווה הגר נכנס לדתנו המיוחסים, כך המיוחסים מוכשרים לנבואה. ולפה זה אומר שיש בתורה מי שיתנבא, שהוא גוי. אבל לפני רגע אמרת, איש נוכרי, אם נוכרי לא יתנבא, לא כל שגר לא יתנבא, לא כל שכן ש... טוב, אז גישות שונות ישנם ביחס לנבואת בלעם. לעומת דברי חז"ל, בישראל לא קם, באומות העולם קם, כמשה. ככה חז"ל אומרים, באומות העולם קם, כמשה. אז יש כל מיני גישות ביחס לנבואת בלעם. יש שם פרשים שהוא כלל לא היה נביא, אלא קוסם. יודע נעלמות, ככה יש במדרש רבה, אבל יודע נעלמות בדרך טומאה. יש מדרשים כאלה. אז הוא לא ממש נביא, הוא רק צופה עתידות. יש גישה ממצעת, אומרת שהתדבר בעל כורחו. כי שם השם איזה דבר בפי בלעם, ולא הוא המדבר אל הבחינה הרוחנית הידועה, כה תדבר. זה אור החיים הקדוש. אז כל מיני גישות יש ביחס לאיך יכול להיות שבלעם התנבא. ולכאורה מצופה שרבי יהודה הלוי יהיה בשיטת הנמנעים מעמדת בלעם כנביא. ולא אגיד שהוא יתנבא, אלא יתנבא שהקוסם, קיצור, תפוס כל שיטה שאומרת שהוא לא יתנבא. אבל הוא אינו עושה כן, ואומר יתנבא. אין לו בעיה עם זה. זאת אומרת, הוא סותר את עצמו תוך כדי פסקה. והוא לא מרגיש שיש בעיה עם זה. אולי יועיל גם פה הנאמר על עובדיה גר, שאמרנו פעם קודמת, שבסדר. מה אמרנו בשם האוצר נחמד? לכל כלל יש יוצא מן הכלל, והקדוש ברוך הוא לא מוגבל, ולמרות שזה הטבע, והטבע הוא שהמציאות של הניסים, של הנבואה, זה מספרת החיים של העניין האלוהי שהוא נס. והטבע של ספרת החיים של הנס, שהיא לא נמצאת בעם אשר הוא לא עם ישראל, ולא בצאצאיו. כי זה ספרת חיים אחרת, ובטבע החיים הניסי שאין בו את האפשרות למי שאין בו את טבע החיים הזה, ש... אבל הקדוש ברוך הוא יכול לעשות גם נס, נס לנס, והוא יכול לנבא גוי, אם הוא יוצא. אז על כל פנים, העיקר אנחנו רואים שרבנו לא מוטרד מזה. זה ברור, הוא לא מוטרד, הוא לא מעלה איזה קושייה, לא חושב שצריך לתרץ, ואין להעלות על הדעת שלא שם לב לסתירה הזאת. רבנו לא מתייחס לעניין כסתירה, ולא חושב אותה כקושייה, כי עובדה שהוא לא מתרץ אותה. יש, ביחס למה שכתוב, מה שכתב רבנו פה, ישנם שני תרגומים שונים. יש שאומרים ש... תרגום אחד אומר, יש בתורה מי שיתנבא ברוח אלוהים, שיתפלל כי תמות נפשו מות ישרים ותהיה אחריתו כאחרית בני ישראל, ויש מי שתרגם ברשות רצון האלוהים. זאת אומרת, לא יש בתורה תפילת מי שיתנבא ברוח אלוהים, אלא יש שתרגמו מי שיתנבא ברשות רצון האלוהים.
כך, לפי שני התרגומים, כך או כך הוא מתנבא, או ברוח אלוהים, או ברשות רצון האלוהים. למתרגמים מתנבא ברשות האלוהים, ברשות האלוהים, ברצון האלוהים, אז יכול לקרות דבר בניגוד לרגיל הטבעי. זה כמו שאמרתי לפני רגע בעל פה. אז זאת אומרת, הרשה, רצה האלוהים, אז שהכל אמר בנעשה רצונו, הכל זה רצונו. אז רצה ויש טבע, ורצה ויש נס, ורצה ויש נס לנס. והטבע של הנס פועל אחרת. אז לפי התרגום הזה זה מתאים, ברשות רצון האלוהים. אז זה יכול להיות. ברצון האלוהים יכול לקרות דבר בניגוד לרגיל הטבעי, למרות שגר וכל שכן גוי לא יכול להיות נביא, ברצון האלוהים יכול. אמנם לתרגום מתנבא ברוח אלוהים, אפשר לתרץ באופן אחר. הביטוי מתנבא ברוח אלוהים בא להמעיט את ערך נבואת בלעם ולשלול את משמעותה כנבואה מהשם. הוא מתנבא ברוח אלוהים, לא מתנבא ברוח השם. זו התנבאות במדרגה למטה מנבואה. מרוח אלוהים הוא התנבא, כלומר ידע עתידות ונעלמות. מדרגת הנבואה הישראלית היא רוח השם. הרבה פעמים זה מופיע, קטעתי פה למטה הרבה מהרבה פסוקים, בשמואל כמה פעמים, ביחזקאל כמה פעמיים, במיכה, דברי הימים, פעמיים. זה תמיד, נבואה זה נקרא, אף פעם לא כתוב על איזה נביא שהוא מתנבא ברוח אלוהים. תמיד זה כתוב רוח השם. כתוב רוח השם, יד השם, דבר השם, אבל תמיד השם. בכל אלה מקור הנבואה הוא מהשם, לא כן מקור נבואת בלעם. במאמר רביעי, בסעיפים ארוכים, עמוקים ונפלאים, שהם תמצית כל ספר הכוזרי ושדרוגו לתובנות אדירות, מעריך רבנו בביאור ההבדל בין שמות אלוהים להוויה, בין אלוהי אריסטו לאלוהי אברהם. אולי ראוי להגיד אלוהי אריסטו ואלוקי אברהם. להבדיל בין חול לקודש. ונראה לי שתמצית חידושו של ספר הכוזרי מתבטא בעומק הביאור של ההבדל בין שם הוויה, שבו נעוצה אמונת אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, לבין שם אלוהים, בורא העולם. וכמו שאתם יודעים, אומר לו, תגיד לי מה אמונתך, אז מה הוא אומר לו? אני מאמין לא בבורי ובורך, אלא באלוהי אברהם יצחק בישראל, שוצאנו ממצרים, הכניסנו לארץ ישראל וכולי. וזו הנקודה. זו הנקודה של כל הספר, הוא בא להסביר לו מה זה השם אלוקי ישראל. וזה דבר שונה מאלוהים. אם כן, יש לדייק פה שרבנו אומר מתנבא ברוח אלוהים, ולא ברוח השם. ציינתי פה והראה למטה שתי הערות שמקשות על מה שאני אומר. א', כתוב ביחזקאל, ורוח נשאתני ותביאני חסדימה אל הגולה במראה ברוח אלוהים ויען מעלי המראה אשר ראיתי. אבל אז זה לכאורה פורח את מה שאני אומר, אבל אולי בכל זאת אפשר להתעקש על מה שאני אומר ולהגיד, טוב, זה נבואת גלות. זה בא להגיד את הירידה במדרגה, על אף שכל הנביאים לא נתנבאו כי אם באו בעבורה, וגם יחזקאל, היו היה דבר השם אל יחזקאל בארץ קדים, היו כיוון שהיה כבר, אומרים חז"ל,
ומכל מקום, כיוון שהוא מתנבא בגלות ועל הגלות, אז ברוח אלוהים. יורדת פה הנבואה מדרגתה, ובאמת יוצרת איזה ממשק עם גובה של הגוי. אבל יש עוד סתירה, בגלל שכתוב ביחס לנבואה, וישם השם דבר בפי בלעם, ויאמר שוב אל בלק וכה תדבר. אז אתה רואה, זה לא אלוהים, אלא פסוק אומר וישם השם דבר. ומכל מקום, את זה ניתן להסביר על פי פירוש אור החיים הקדוש, כמו שהזכרתי לכם מקודם, שהוא אומר, אדרבה, הפסוק הזה אומר שלא הוא מדבר, אלא כה תדבר. בחינה, שם השם דבר בפיו של איצו. אז אולי, אולי בשיטה הזאת יחזיק רבנו פה. על כל פנים, בזאת יישוב לסתירה, שבמה שאנחנו מדייקים פה, במה שהוא מתנבא ברוח אלוהים ולא ברוח השם, כי הוא מתנבא ברוח אלוהים ולא ישתווה עם המיוחסים המוכשרים לנבואת רוח השם, יד השם ודבר השם. שהביטויים האלה הם, אין ספק, הם השגרתיים, ואפשר להגיד, הם הכלל. או אפשר גם להגיד, תמיד, רק יש יוצא מן הכלל. אבל זה הכלל, הכלל תמיד, נבואת הנביאים זה או ברוח השם, או ביד השם, או דבר השם. הפסוק אומר, זובח לאלוהים יחורם, בלתי להשם לבדו. וכל הקורבנות כולם תמיד נזכרים, עולה, ריח ניחוח, של השם, להשם, להשם. אף פעם שם אלוהים לא נזכר שם. כי המקום שלנו זה שם הוויה. אתם מדבקים בהוויה אלוהים, כן כולכם היום. זה הנקודה שלנו. ובזאת אפשרות להעלאת שיטת רבנו באופן שלא יסתור את דברי תנא דבר רבי אליהו רבא, שאומר מעיד אני עליי את השמיים ואת הארץ, בין ישראל, בין נוכרי, בין איש, בין אישה, בין עבד, בין שפחה, הכל לפי המעשה שהוא עושה, כך רוח הקודש שורה עליו. כי רבנו מכנה כל מדרגות השראת הרוח לבחינותיהן השונות, בין מדרגות רוח הקודש כדברי קהלת ודניאל, ובין דברי בלעם המדבר ברוח אלוהים כהתנבאות. והוא משתמש במילה התנבאות כצפיית עתידות. וזה לאו דווקא, וכשהוא אומר שהוא לא יכול להיות נביא, זה לא הכוונה שהוא לא יכול לצפות עתידות, אלא שלא יכולה להיות עליו יד השם ודבר השם ורוח השם. והעניין האלוהי הנבואתי, הנבואתיות, שזה סגולת ישראל, וזה אמונת ישראל, וזה הוויית ישראל, אין בו, והנבואה לא באה מהנקודה הזאת. וממילא, זו לא נבואת הכלל, לא נבואת הקהל, לא נבואת הציבור, לא נבואת נשמת ישראל, לא באמת מדרגת הנביא. כן, מה רצית? מה מספיק במילה עצמה בין השם לאלוקים? מה יש במילה האלוקים שזה מפחית? קודם כל את זה אני מבין שאתה מבין שזה לא אותה מילה. כן. אז זהו, אז זה בא להגיד שזה לא אותו תוכן. אז מה... תמיד שאנחנו אומרים את המילה אלוקים זה משהו, זה גם משהו לאותו דבר, לא? כנראה לא, אני לא יודע מה אתה עושה, אבל כשלומדים את הכוזרי, אז לא אמורים להתכוון אותו דבר. כי מה שהסברתי, זה אמור, כל אחד שהגיע למאמר רביעי בכוזרי, אז זה אמור להיות ברור לו שיש הבדל בין אלוהים, שזה כינוי. זה כינוי לבורא, ובנקודה הזאת אין ייחוד לעם ישראל לעומת כל עמים אחרים, לעומת התוכן של שם הוויה, זה אלוקי אברהם, אליו מוסרים את הנפש וחיים איתו, והוא שייך לראייה שאחריה אין צורך לא בראייה ולא במופת.
אבל אלוהים זה שייך לראיות. כי מישהו ברא פה את המציאות, לא? אז התפיסה הזאת זה התפיסה האוניברסלית, וזה לא התפיסה הייחודית לנו, זה לא הנקודה של אמונת ישראל בתורה. אמונת ישראל בתורה היא כולה נמצא בשם הוויה. כן. ביחס לאלוקי נשמה שנתת בי תאורה, אז אם אנחנו מתפלאים שהגרסה פה היא שונה מזו שאנו אומרים בתפילה, יכולות להיות לכך שתי סיבות. א', הייתה לו גרסה אחרת, יכול להיות. ב', כאשר הראשונים מביאים מובאות, הם אינם מצטטים אותם במדויק באופן מכוון. זה כלל. ציטוטים של הראשונים, אל תצפה שהם יצטטו מילה מילה. הרבה פעמים אותו סוד מצטט את רש"י ומקשה עליו קושיות. וחבר'ה בשנה א' ג', אז הם אומרים, או, באמת רש"י לא אמר כמו תוספות, ומה שהוא לא אמר כמו תוספות, כי הוא לא מסביר כמו תוספות. וזה התירוץ, כי אם אתה קורא רש"י, אתה גרסה אחרת. וזה תירוץ של חבר'ה בשנה א' ג', אבל זה לא נכון. כשהתוספות ככה מצטט את רש"י, אז הוא יודע שזה לא כתוב כך. זה ההבנה הנכונה. וככה זה דרכם של הראשונים. הם מצטטים לא מילולית, הם מצטטים תוכנית. עד רבה, לפעמים הם שנים כדי שתבין את התוכן הנכון. אז גם פה לא אכפת לו לצטט מדויק. הוא כמה רעיון הוא רוצה להבין. אז זה יכול להיות. כי בזאת הם הראשונים שלא לא מצטטים מדויק, באמת הם למעשה מסבירים כיצד יש להבין את המקור. כלומר, זו כוונת המקור הנכונה. ייתכן וכך גם פה רבי יהודה הלוי מביא את המקור בצורה מעט שונה לצורך עברתו, ואם זה צריך עיון, אני לא מכריע מה הסבר נכון. כן, וביחס לגן עדן עצמו, שירבו בני אדם להזכירו, לקחו אותו כי מן התורה, והיא המדרגה שרוכנה לאדם, ולולי שחטא היה עומד בה לנצח, וכן גיהינום הוא מקום ידוע קרוב לירושלים, גיא, שאין אש נכבט ממנו, והיו שורפים בו עצמות הטומאה, והנבלות ושאר טומאות, והמילה גיהינום עברית מורכבת. אז כן, גיהינום זה מקום ידוע קרוב לירושלים. רבי יהודה הלוי לא מסביר את משמעות הגיהינום באופן רוחני, הוא כיפוך למושג גן עדן. זה דבר מעניין. כי גן עדן, אז הוא אומר, זה מדרגה. אז יוצא שזה לא מקום, גן עדן, זה מדרגה. אשר הוכנה על אדם, לולא שחטא היה עומד בלעני אצלה. אז היינו מצפים גיהינום, ולסתם זה הפך, זה מדרגה, אז שיגיד גם כן, זה מדרגה. אבל הוא אומר, לא, הוא מקום. טוב, האמת היא שהרמב״ם אומר שפירוש המילה מקום בעברית זה מדרגה. ומדרגה זה מקום. מקומו של אדם כבודו. כי מדרגתו, זה מקומו, קובעת מקומו, אתם יודעים, החשובים, דרך החכמים, יושבים במזרח. ואנחנו, פשוטי עם, יושבים במקום פחות מכובד. יוצא שמקומו של אדם כבודו. אז אולי זה אותו דבר, מקום ומדרגה. ומכל מקום, הוא משתמש במילים שונות. לזה הוא קורא מדרגה ולזה הוא קורא מקום.
מה עוד במצורה פשוטה, אומר, המקום קרוב, ידוע, קרוב לירושלים, גש, אין אש נכבט, והם שורפים בו עצמות הטומאה, זה לא נשמע רוחניות גבוהה, הנושא הזה נשמע מאוד פרוזאי. היו שורפים בו עצמות הטומאה והנבלות ושאר הטומאה, ושאר טומאות, והמילה גיהינום, גיהינום, עברית מורכבת. אז כן, אז גן עדן מוסבר פה כמדרגה, כמעלה רוחנית, המדרגה החמישית באורגניות הכללית, המדרגה הנבואית, ובהתאם לכך סביר שיוסבר גם הגיהינום, כהפך המדרגה הזאת, אתם יודעים, מהי המדרגה שאילולי אשר הוכנה לאדם ולולי שחטא היה עומד בה לנצח? זה מתאים מה שכבר למדנו בסעיף צדיק ח', צדיק ה', צדיק ה', ש... אדם הראשון נולד בשלם בכל התחומים, בגופו, בנפשו, בשכלו, וגם במדרגה, מדרגה העליונה, שבה ידע אמיתות בתחילת מחשבה, בלא מעמד, שזו המדרגה החמישית. ועל זה הוא מדבר פה, המדרגה שרוכנה לאדם, שלא יחטא, עומד בה לנצח. אז המדרגה החמישית באורגניות הכללית, המדרגה הנבואית, זה נקרא גיהינום, זה נקרא גן עדן. ובהתאם לכך סביר שיוסבר הגיהינום כהפך המדרגה הזו. וגם הוא שיוסבר במובן רוחני. אולם תואר כאן הגיהינום כמקום גיאוגרפי מפורסם. ועוד במאמר שני, מתוארת ארץ ישראל כמדרגה אחת מתחת לגן עדן. ככה זה מופיע שם בסימן י' ד'. ארץ ישראל היא מדרגה אחת מתחת לגן עדן. אך לא יעלה על הדעת שרבי יהודה הלוי סביר שארץ ישראל היא מדרגה רוחנית שכלית. ודאי שארץ ישראל היא מקום גיאוגרפי. אז מה? יוצא שרבינו קצת מזגזג בין רוחניות לגשמיות. ולא עושה את הבידול הברור ביניהם. אלא שאצל רבנו הכל קשור בקשר אורגני. הרוחניות עם המקום, הרוחניות והמקום, שניהם דבר אחד. ומסתבר שהמעלה הרוחנית אינה עמדה אקדמית, אינטלקטואלית, אלא עמדה נשמתית. כזו מופיעה בגוף. עד כדי כך שהמוצגים מאוחדים והגבולות ביניהם מתשתשים. מציאות פיזית שהיא מדרגה רוחנית. מדרגה רוחנית שהיא מציאות פיזית. במציאותו הפיזית הגיהנום היה מקום בו היו מבערים את עצמות הטומאה, ומאותה מציאות פיזית נגזרת גם מציאותו הרוחנית, כילוי עצמות הטומאה והנבלות ושאר הטומאות. זו המהות של הגיהינום. מזה נוצרה אוריינטציה לגיהינום הרוחני. כי באמת מה יהודים יודעים מהגיהינום? הם יודעים מהגיהינום פה, אתם יודעים. ובבית ראשון, אז היה שם תופת. שם היה תופת. גם היו שם תופת במשמעות של הבית הזורי, שם היו מעבירים את בניהם למולך. אבל כנראה זה גם היה המקום ששם סופו את העצמות הטמאות ונבלות. אז מזה זה מהווה, מה שמהווה שם בדרומה של ירושלים, בדרום הערבה של ירושלים, מהווה את המקום של שריפת הנבלות והטומאות. אז יש מציאות בירושלים העליונה ששם יש מדרגה שהיא שורפת, עניינה לסוף את העצמות הנבלתית, הטומאתית. זו המהות של הגיהינום. מזה נוצרה אוריינטציה לגיהינום הרוחני.
בעומק העניין, מה שיוצר את הגיהנום זה גן עדן. המונח גן עדן נוצר אצלנו, והגיהנום הוא אוריינטציה שנוצרה ממציאות פיזית אצלנו בהשוואה לגן עדן. וזה עיקר הנושא שלו. עכשיו הוא לא בא כל כך להסביר מה זה גן עדן, מה זה גיהנום, ולא אכפת לו עכשיו להתחיל להיכנס לרזולוציות האלה, מכלל רוחי, מכלל גשמי. הנושא שלו הוא רק בא לטעון למלך, תראה, אתה אומר יהודי שאר הדתות עשירים מיהודינו, זה הכל הגנוב מאצלנו. אצלנו הכל נוצר, הכל מוגדר, והמציאות הבסיסית ששם זה נוצר, זה היה מהמציאות, כן. יש גן עדן וזה מדרגה רוחנית, נעשים השם הולכים את האדם בגן עדן, וההפך של האדם בגן עדן זה מה ש... בצורה סמלית עולה מגי בנינום, גיהנום. אז קוראים לזה גיהנום, אז נוצר המושג גיהנום כהפך מגן עדן אצלנו. וממילא אין שם, כל מה שיש שם זה הכל מיובא מאצלנו. אז אמר כוזרי, אם כן, אין חידוש אחרי תורתכם אלא בפרטים מדברי גן עדן וגיהנום ותכונתם והכפלת דברים והרבותם. אמר החבר, גם בזה אין חידוש, כי החכמים ירבו בפרטים מאוד, עד שגם בהם לא תשמע מאומה, שלא תמצאנו לחכמים כאשר תבקשנו. כן? אם כל כך הבנתי את העניין של הגן עדן וגיהנום, גן עדן זה מדרגה רוחנית? נכון. והגיהנום זה מדרגה פיזית? לא, זה גם מדרגה רוחנית. מה זה אומר, מקום ידוע קרוב לירושלים? זה מקום פיזי. אבל ניסיתי לומר לכם שאצל רבנו מציאות פיזית, מציאות רוחנית, זה לא, לא חשוב לו להבדיל ביניהם, כי זה סך הכל זה אותו דבר. כי זה שנוצר בתרבות שלנו מין תודעה כזאת שיש דבר כזה שנקרא גיהנום רוחני, ומה זה גיהנום רוחני? זה מקום הפוך לגן עדן. איך זה נוצר? זה נוצר, נוצר אצלנו. כי אצלנו יש גן עדן, זה ידוע. זה המדרגה ששם היה אדם לולי החטא. זה מפורסם, כתוב בתורה, בין הפסוקים הראשונים של התורה. והגיהנום, אז זה גם כן אצלנו, פה בירושלים יש גיהנום. ושם סופים עצמות מאות ונבלות, וזה יצר את בתפיסה אצלנו, כי ברור לה שהמציאות היא אורגנית, ומילא כל דבר רוחני, נשמתי, הוא מתגלה כמו כל נשמה בגוף. אז זה לא מה זה עשה אלוקים, וזה ברור שמה שאתה רואה בעיניים הוא בעצמו מרמז לך על הרעיון שהוא בדיוק הפוך מגן עדן, וכך נוצר המוסד הזה ששמו גיהנום, שהוא הפוך מגן עדן, אבל זה נוצר אצלנו, ואחר כך זה יוצא לכל התרבויות כולם, וכולם עשו את המושג הזה שמה גן עדן וגיהנום. זה לא משהו של הנשמות? מה הבנת שאמרתי? אולי אתה יכול לחזור על מה שאמרתי? אז בזה אני אבין מה לא הבנת. כי השאלה שלך עושה דברים שאתה פשוט לא מקשיב מה שאני מדבר. אז תנסה לחזור על מה שאמרתי. הרב אמר שאצל רבי יהודה הלוי יש קשר בין המציאות הפיזית למציאות הרוחנית. כן. גיהנום זה... מה שאנחנו פה עשינו, לא יודע, כל שרפת העצמות, העבודה זרה, ומילא זה גם יצר אולי מציאות רוחנית כזאת. זה לא יצר מציאות רוחנית כזאת. זה היווה את המציאות הממשית שהיוותה בסיס, למשל, לסמל, לרעיון הרוחני, שפה בירושלים היה ברור שהוא קיים. בדיוק כמו שקיים גן עדן, יש גן עדן שזה ברור שזה מושג רוחני, אז יש גם מושג גיהנום, הפוך לו.
איך הגיעו למסקנה הזו? בהבנה רוחנית, וכשהסבירו מה העניין של הגיהנום, למה קראו לזה גיהנום? כי אמרו, זה גיהנום, זה גיהנום. מה שהולך שם, זה גיהנום. ככה נוצר המילה הזאת, גיהנום. למה גיהנום זה גיהנום? מי המציא את זה? איפה נוצר הרעיון הזה של הכחדת הצדדים הטומאתיים, כילוי הטומאה, כילוי העצמות הטמאות? איפה נוצר דבר כזה? נוצר במציאות הפיזית. שם הכרת את המציאות הפיזית הזאת והתאימה לרעיון הרוחני. אז לכן יצרו למציאות הרוחנית, הדביקו למציאות הרוחנית, לא המציאו את המציאות הרוחנית, המציאו את השם הזה, קבעו למציאות הרוחנית הזאת את השם שנקרא גיהנום, על פי מה שנמצא פה פיזי. כי סך הכל זה עניין אחד. גן עדן, הרב אמר שאיזו ישראל מדרגה אחת מתחת לגן עדן. לא. יש לגן עדן גם הקבלה ממש כמו שעשו לגיהנום? מקום סיבלו? גם שם. אתה שואל אם יש לגן עדן מקום פיזי? כן, גם. הוא לא אומר את זה. אז למה אומרת לה וכן גיהנום? כאילו וכן אכן גן עדן וגיהנום הם שניהם במסגרת מה שהוא מסביר לו. כי הוא עסוק להסביר לו שגן עדן עצמו, שריבו בני אדם להזכירו, לא לקחו אותו מן התורה. וכן גיהנום, מה שדיברו עליו בני אדם, לא לקחו אותו אלא מן התורה. אז זה כתוב, לא כתוב בתורה. איפה כתוב גיהנום בתורה? אתה יודע? גם אני לא. כנראה גם הוא לא יודע. כי פשוט לא, לא כתוב. אבל כתוב בירושלים, לא כתוב בירושלים, כולם יודעים איפה זה גיהנום. אז כמו שהם לקחו בני אדם, לקחו מן התורה שלנו את המושג גן עדן, וכן, מה שכתוב פה וכן, וכן על מה שמדובר פה, אתה מבין? נניח שהקורא מחזיק ראש, ולא מרחף מתי שהוא קורא את הדברים. אז מדובר, מאיפה הומצאו המושגים האלה? המושגים האלה נקרחו מאיתנו, מהתורה שלנו, מירושלים שלנו. זהו, זה מה שהוא נושא להגיד. לכן הוא לא מוטרד, הוא לא בא עכשיו להסביר מה זה גן עדן, מה זה, דרך אגב, קצת, אז הוא אמר, גן עדן, הוא קוראים בתורה, ידוע, זה המדרגת שהונח שם האדם, זה מה שכתוב שם בפסוקי בראשית, בגיהנום, גם כן כולם יודעים מה זה גיהנום, זה פה בירושלים. אז מזה נוצרו המושגים האלה, גן עדן וגיהנום, והם נגנבו, ונמצאים עכשיו בכל מקום באנושות, אבל זה הכל נמצא אצלנו, זה מה שהוא מנסה להגיד. וזה מה שהוא מגיב, הוא דווקא מקשיב לו למה שאומר ושם לב. זאת אומרת, כן, אין חידוש אחר תורתכם, אלא בפרטים, מדברי גן עדן וגיהנום ותכונתם והכפלת דברים והרבותם. פה הוא מבין טוב. לא, לא, לא הבנת טוב. זאת אומרת, הבנת טוב מה שאמרתי, אבל עכשיו אני אשלים לך את מה שאמרתי. גם בזה אין חידוש, כי החכמים ידברו בפרטים מאוד, עד שגם בזה לא בהם לא תשמע מאומה. שלא תמצאנו החכמים כאשר תבקשנו. כן? העברית מורכבת זה גיהנום שתי מילים? נכון. מילה עברית, לא עברית מורכבת. המילה מורכבת. מילה מורכבת משתי מילים? והמילה גיהנום היא מילה בעברית, והמילה מורכבת. לא עברית מורכבת. זאת אומרת, זה ניסוח שלא, אבל... היה צריך... והמילה היא מילה עברית. פסיק מורכבת. אז כאן מתברר שלטיעון בסימן קוף דלת שיהודי הדתות עשירים יותר ומשופעים מיהודיכם, יכל החבר להשיב לא נכון. כלומר, העובדות פשוט אינן נכונות. המלך התקיף אותו, אם כן, זאת אומרת, אבל יהודי הדתות האחרות יותר משתלם להיות דתי מסוג אחר, כי מובטח לו הישגים יותר עשירים. אז צריך לענות לו קצר ולהגיד לו, פשוט לא נכון. כי זה מה שאומר פה. זה פשוט לא נכון. רק זה צריך לשים לב כמה זה מעניין. שהוא לא מצא לנכון להגיד לו שזה לא נכון. זה שרבנו לא ממהר להגיד לצד שכנגד, שאומר דברים לא נכונים, אז זה מה שאני מנסה לטעון לכם מתחילת הספר, ששם בכלל
הוא לא אומר שהדברים לא נכונים, הוא לא אמר שהפילוסוף הוא לא נכון, הוא לא אמר שהנוצרי לא נכון, קצת, הוא לא בא להגיד לא נכון, הוא רק בא להגיד, שמע, תעזוב אותי, זה לא בשבילי, זה הנקודה, וגם עם המלך עצמו, אז הוא אומר לו, הוא מסביר לו, אז הוא, המלך אומר, כן, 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 מסקיות כסף, מסקיות, אז הוא לא אומר לו, אתה לא מקשיב לי טוב. בדרך כלל הוא לא אומר לו ככה. הוא אומר, כן, בסדר, וממשיך. ופעם אחת בסוף, אז הוא אומר לו, אתה לא מקשיב לי טוב. אם כך, שכחת כל מה שהסברתי לך. אבל זה השיטה המתודית שלו. ופה, גם כן מסתדר, הוא אומר, באמת, בנושא הזה, יכל פעם כאן לסגור את הנושא, ולגיד, סתם קשקש. פשוט עובדתית, אתה לא יודע עובדות. אבל הוא לא מצא לנכון לעשות את זה. למה לא מצא לנכון לעשות את זה? כי היה לו משהו יותר חשוב להגיד. כי זה לא הנושא שלו להתווכח. ולא הנושא שלו להגיד לו שהוא לא צודק. היה לו נושא שעל ידי הסיפור הזה של עולם הבא, אז למדנו נושא מופלא בחשיבותו, ואני אקרא את זה בפנים. כאן מתברר שעל הטיעון בסימן קוד ד' יהודי הדתות עשירים יותר ומשופעים מיהודיכם יכל החבר להשיב לא נכון, כלומר עובדות פשוט אינן נכונות, כפי שהוא אכן אומר כאן לבסוף. אולם החבר אינו נוהג כן, הוא מסביר זאת כהמשך לקו נקט מאז בניית המלך אליו, בו הוא מדבר רק על מה שבא במקרא ובדברי הנביאים. ייתכן שבקו זה שננקט על ידי רבינו עד כה ישנו הדהוד מה מגישתו של הרס"ג, רבי סעדיה גאון, שמסגרת המלחמה התרבותית הקשה שהתנהלה באותם זמנים כנגד הקראות, שמבוססת הייתה בחברה היהודית לאין השוואה למצבה העלוב בימינו, ועל כן את עיקרי האמונה הוא מאגן על הסיפור המקראי בלא הסתייעות במקורות התורה שבעל פה. באסטרטגיה שנקטו בה גם חובות הלבבות והרמב״ם. שתמיד הרב מזכיר את זה כמה פעמים, שהם נוקטים בשיטה של הטיימר. זאת אומרת, אתה יודע, בוא נגיד שמה שאתה אומר זה נכון. בוא נניח את ההנחות שאתה מניח. ותראה שעל פי ההנחות שאתה מניח, אתה גם כן פרוך, בשיטתי צודקת. לא כל שכן שההנחות שלך הן לא נכונות. אז זה אסטרטגיית מלחמת תרבות. לא למהר לפרוך את הצד השני ולהגיד שזה לא נכון, אלא בוא ניקח את דעת הצד השני, נניח שהיא נכונה, עכשיו בוא נבדוק איפה עומדת היהדות לאור זה, ואז לנצח במצב הזה, לא כל שכן שאתה מנצח במצב טוב ממנו, כן? מה היא כן שיטתו של רבינו של אריאל ביחס לירום בנת היהודית? דיברנו הרבה על הצד של הוויית החיים, אבל איך הוא כן מתייחס ביחס לבנת היחס? חביבי, אני חושב שזה היה אמור להיות ברור לך, כי הוא הסביר שאנחנו, שם אף אחד לא היה שם בדיוק, ורוצה לשקר ירחיק עדותו, אבל אנחנו יודעים את מצבנו בגן עדן, בגיהינום, בהתאם לצבנו בעולם הזה. כי כל ענייננו, גם בעולם הבא, זה הדבקות בהשם. ואם אנחנו מדבקים בהשם, במצבנו בעולם הזה, לא כל שכן שזה יהיה המצב שם. מה בדיוק יהיה שם? טוב, אז הוא, על פי דברי התורה, אז הוא אומר, לא, הוא מוצא לנכון לא לדבר על זה. דברי התורה והנביאים. אחר כך הוא אומר, תראה, אם אתה מדבר על תיאורים קונקרטיים, יש המון אצלם. מה הם? הוא לא אומר. אז כנראה זה לא חשוב לו לומר, זאת אומרת, אתה מתעניין, תלמד. אבל הנקודה העיקרית, זה מה שהוא רוצה להגיד. תשומת לב לפרטים האלה, אם אתה לא שם לב לעיקר, אתה מבלבל לעצמך את המוח מן הסתם. ואחרי שאתה יודע את העיקר, אולי לא כל כך מעניין הפרטים. ואם אתה עדיין מתעניין, בסדר. העיקר שלא תתבלבל מהעיקר. והעיקר, זה הדבקות בהשם, טוב, פה אני לא, במספחות פה, אני לא הבאתי לכם את זה, אבל במספחות הכנסתי, לא בשבילכם.
אבל הספר יצא, אז תוכלו להיות גם בנסבחות. נעשתי פסקה מהרב באורות, ושם הוא אומר דברים מאוד דומים למה ש... מה שהכוזרי אומר פה, ביחס לעולם הבא, והוא אומר שאומר שם שאין לנו שום מושג בעולם הבא, כמו שגם אין לנו שום מושג מהאורה האלוקית. חוץ ממה שאנחנו מלאים ממנה במלוא נפש, רוח ונשמה. זה שאין לנו מושג קונקרטי, זה לא יוצר לנו חוסר ודאות, חוסר קשר לעניין, כמו שזה שאין לנו שום מחשבה ומושג מהעניין האלוהי, זה רק מעצים עוד יותר את כל לבבנו, נפשנו, מעודנו, נפש, רוח ונשמה, שכל הווייתנו זה היחס לאלוקים, ולאין לנו מגר מכלום חוץ מאשר היחס לאלוקים. ואין לנו ספק שהיחס זה לאלוקים, אז הוא ימצא את תנאי קיומו, כמו שמצא את תנאי קיומו אחרי שנולדנו ויצאנו מרחם ממנו. ולמרבית הפלא, למרות שהתנאים השתנו בצורה מאוד מאוד חריפה, בכל מקום שרדנו את העולם הזה מחוץ לרחם, אז גם במציאות של עולם הבא, לדון על זה, מה שיקרה זה פיקחי, כמו זוג, איזה מערב אומר את זה באיזשהו מקום, זוג תאומים שהם מתווכחים כשהם נמצאים נגיד ויש להם יכולת דיון ועיון, אז הם מתווכחים ברחם אימם על מה יהיה אחרי מחוץ לרחם. אז אחד אומר אין כלום, נגמר, החיים נגמרים. זה גם ברור, כי אין שם לא מי שפיר ולא שיליה ולא טבור ולא ואיך אתה רוצה לחיות. ודאי שזה הכחדה. וזה גם עובדה שאחרי שאחד מהתינוקות, אחד מהעוברים נגיד והוא נולד ונשאר התאום בלבדו שם, אז הוא כולו אבל על זה שהלך. אין יותר קומוניקציה איתו. אל תהיה איזה קשר, איזה משהו, זה נגמר, אין. לא קיים, ונחרבו חייו. בגלל אובדנו של... אז מצבנו, מי יתקע לידך שמצבנו פה בעולם הזה הוא לא... כן, רחם אחת גדולה שאנחנו נמצאים בה. אנחנו מאוד פיקחים ביחס למה שיקרה בעתיד, אחרי הלידה. תבוא בכלח אלי קבר. גם כשאישה יולדת אומרים נפתח הקבר, נפתח הקבר, וככה נולדים, נולדים את זה שנפתח הקבר. וגם כשיוצאים מהעולם הזה גם כן נפתח הקבר. באים מהקבר, יוצאים לקבר. זה רק מעברים. אבל בכל תנאי קיום מוצאים להם החיים את תנאי קיומם כאשר הם. ולבוא לדבר על זה כשאנחנו פה, זה פיקחי, כמו הדוגמה שהבאתי, כמו הפיקחות של העוברים. אז הפיקחים באמת לא נותנים לדבר על זה. עכשיו זה שאלה על הדברים האלה, אז למה חז"ל דיברו כל כך הרבה? טוב, אז כנראה הם לא שכחו את מה שאמרנו פה, אבל איך תדע את המטאפורות שלהם, את המשלים שלהם, מה מתכוונים, אם העיקר פה זכור, אז מן הסתם כל חז"ל מוטב להם להיות מובנים בהקשר של מה שאמרנו. ואם הם לא, אז זה הזיה ולא קטנה. כן, אז ייתכן שבקו זה שננקט על ידי רבנו עד כה, ישנו הדהוד מהמגישת הרס"ג, שמסגרת המלחמה התרבותית הקשה שהתנהלה באותם זונים כנגד קראות שמבוססת הייתה בחברה היהודית לעין השוואה למצבה העלוב בימינו, ועל כן עיקרי האמונה, את עיקרי האמונה הוא מעגן הרס"ג וגם רבנו, על כל פנים פה, בעיקר במאמר ראשון, כי אחרי מאמר ראשון אז הוא כן עובר ל... זהו כבר, התנ"ך די נגמר אחרי מאמר ראשון, עוד יש לו קצת המשכים מאמר שני, אבל אחר כך חז"ל הופכים להיות ממלא מקומו של רבו הראשון של רבנו, של משה רבנו, שהוא כבר נמצא בעולם אחר, אז חז"ל הם רבותיו. אז
על כן הוא מבסס את עיקרי אמונה כמו רס"ג על הסיפור המקראי בלא הסתייעות במקורות התורה שבעל פה, באסטרטגיות שאותה נקטו גם כרבות ולבות והרמב״ם, לבסס את המסקנה המבוקשת אפילו לפי הנחות הטעות של השיטה המתנגדת. ומכל מקום תועלת נסתרת עלתה מגישתו זו בסוגייתנו, כי בזאת, כמו שכבר אמרנו לעיל, הובלת העניין המרכזי של המהלך, של כל הספר, של כל דברי החבר, שהוא הזהות בין העניין האלוהי ובין החיות הישראלית. וזו נקודה חשובה לאין ארוך יותר לרבנו מאשר הבירור של איך נראה שם בגן עדן ובגיהינום, ואם אפשר לקנות שם את עיתון ידיעות אחרונות. זה, על הפרטים האלה הוא לא מוצא לנכון לדון, אבל על העניין האלוהי, שזה עניין אחד עם החיות הישראלית, זה כל מה שהוא בא ללמד. לצורך הבירור שהחיות הישראלית אינה אלא הופעת העניין האלוהי, ושעל פי המרחק בין תודעת החיים וממשות החיים לבין האופי העצמי שלהם, שהוא העניין האלוהי, כך המרחק בין איכות החיים, אפילו במערכותיהם החיצוניות, לבין גדולתם, שלמותם וצורתם. אך אחרי שהעניין העיקרי בורר, שב החבר למסגרת מזכיות הכסף שבסוגיה, וקובע שעובדות אותן מציין המלך פשוט אינן נכונות. שכן הרעיונות על דבר העולם הבא הן בכללות הרעיונות, הן בפרטיותם, הן באיכותם והן בכמותם, מקורם אצלנו. אבל לא לקרות, כבר קראנו. אבל עכשיו עד 4 שורות. הרב אמר להשאיר כמה שורות לשבוע. על הסיום. רבנו כבר, זה עיקר הסיום. בסדר, אתם גוזרים עליי לא לקרוא. טוב. כן. הגישה של ריאלי עם הפילוסוף, עם הפילוסוף הנצור, זה לא דווקא כן מהלכות יסוד, והוא לא המשיך עם השיטה שלו בפרחותו. עוד תמות לו? אני אומר, הרב אמר פה שריאל נקד כמו גישתו של הרס"ג. כן. שהוא המשיך עם הנחות יסוד. אולי, אולי. אומר לפי זה לא מתאים לאיזשהו דחת הפילוסוף ואת הנצרות, שם הוא כן שלט את הגישות יסוד שלהם, כאילו, השאר הלך להנחות יסוד, הוא לא המשיך עם הקו שלהם ולכה אותם. הוא לא, כן, עוד פעם. זה שני דברים. זאת אומרת, אני אמרתי על זה ש... שני דברים. בעל פה אמרתי שהוא לא מתווכח, הוא לא בא לפרוח את הצד השני. ופה, זה אמרתי בעל פה, אבל פה מה שכתבתי, אז כתבתי דבר אחר, כתבתי שאולי הסיבה שבגללה הוא עונה לא על פי מה שהוא יכול, אלא רק על פי המקרא, בגלל שהוא, כי זה מה שהוא אומר לו, אני עניתי לך על פי על פי מה ש... איפה זה היה? אמנם אני דיברתי איתך מאז פנית אליי על מה שבא במקרא ובכתבי דברי הנביאים. אומר לו, מאז שנה אני מדבר איתך מהשאלה הראשונה שלך, אני כל הזמן עונה לך רק על פי מה שבא במקרא ובדברי הנביאים. פה הוא אומר את זה, וזה גלי מילתא. זה לא על השאלה הזאת, אלא הוא אומר, מאז פנית אליי. מאז פנית אליי בפעם בשאלה הראשונה. אז שאלה, למה אתה, באמת למה זה המדיניות שלך? אני אומר, אולי זו המדיניות שלו בהתאם לרוח הזמן, כמו מה שעושה הרס"ג. ואני אומר, את המדיניות הזאת להסביר על פי הנחות של... הוא מתמודד דרך אגב גם עם הקראים, אתה זוכר את זה? שהוא בא להתווכח עם... שאלתי מי השם טענות, החוקים עלינו מפילוסופיות, ושאלתות, ועל הפורשים החולקים על הציבור. פורשים זה כוונה קראים. אז הוא, במאמר שלישי, אז הוא ינהל איתם ויכוח גדול.
חצי ממהר שלישי מוקדש להם, לכאורה, בטח ברוב עד המשכיות הכסף. אז על כל פנים, אז במסגרת זאת, שאני מנסה להגיד לכם, שכיום מה, מי בכלל יודע מה זה הקראים, אבל אז מאוד ידעו מה זה הקראים. אז במסגרת זאת, אז הוא נקט את השיטה הזאת, בוא נתפוס את האסטרטגיה של הקראים, נניח את הנחות הקראים, ואני הוכיח את כל מה שאני, את כל עיקרי אמונת ישראל בתורה, על פי הנחות הקראים. ומנה, פורך אותה. טוב.